בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. שגי ישראל, ראובן עזר השתתף ביריד אינדאגרה, יריד החקלאות הגדול ברומניה, שנפתח במתחם רום אקספו בבוקרסט. השגריר עזר, יחד עם ראש הנציגות הכלכלית של ישראל בבוקרסט, אביגיל שטמלר-פז ונשיא לשכת המסחר רומני ישראל קלין קושר, נפגשו עם נציגי חברת נטפים ישראל ברומניה ועם הנציגים של חברת נאן דאן ז'יין, חברה מובילה נוספת בתחום ההשקיה. החברות פיתחו ברומניה פרויקטים רבים התורמים להגדלת היבול ולהפחתת צריכת המים. ביום שישי יתקיים יום עיון שהוקדש לפתרונות המודרניים ביותר בחקלאות שישראל יכולה להציע לרומניה. בוועידת החוסן הבינלאומי שהתקיימה בעיר ממאיה, של חוף הים השחור, שאולגן על ידי המרכז האירו אטלנטי אלוף משנה במילואים, טליה לנקרי, שפרשה זה עתה מתפקידה כראש המחלקה ללוחמה בטרור במועצת הביטחון של ישראל, הציגה בפני המשתתפים את גישת ישראל לנושא החוסן. טליה לנקרי אחראית כיום על בניית המשמר הלאומי הישראלי החדש. בתפקידה הקודם פיתחה אלוף משנה לנקרי את מדיניות ההגנה הפנימית הנוכחית של ישראל והגיעה לרומניה כדי לחלוק לקחים מהניסיון הישראלי. העלייה באיומים הנפוצים באזור, כמו התקפות טילים ומזל"טים, מחייבת רמות גבוהות יותר של שיתוף מידע ופעולה, וזה בדיוק מה שעשינו היום עם עמיתינו הרומנים, כתבה שראו את ישראל בבוקרסט. בין התארכים שני שלישי בנובמבר 2022, מתקיימת בזלו שבצפון מערב רומניה, המהדורה ה-16 של פסטיבל הג'אז של טרנסילבניה. הפסטיבל יימשך בין התארכים שלישי שישי בנובמבר בעיר קלוש נפוקה. התוכנית בזלו תכלול בשני בנובמבר 2022, שלישיית תמיר מילר מישראל, קלאסיק פוגש ג'אז מאת דוד סיימון הורדוס, אורח מקנדה. חמישיית דפנה לוי מישראל ופאשה פדוטוב נגן סקסופון, אומן אורח מאוקראינה. בשלישי בנובמבר על הבמה יעלו אנטוניה דרגומיר, אומנית אורחת מקנדה ומרומניה עם הרמוניה ושלישיית ססופופופסקי מצפון מקדוניה עם פולנלנד, הכניסה חופשית. לאחר שהגיע למהדורה 17, פסטיבל הג'אז פלויאשט 2022, חזר ללב העיר בחלק הדרומי של רומניה למפגש מוזיקלי מורחב. הפסטיבל הזמין את הציבור לשלל אירועים שנערכו גם השנה בחסותה הגבוהה של חוד מלכותה מרגרטה, אפוטרופוסית של הכתר הרומני, ובחסות משרד התרבות בשיתוף עיריית פלויאשט. בתוכנית הפסטיבל בלטה התערוכה Jazz Roots U.S. Trומניה, שאורגנה בתמיכת מוזיאון New Orleans Jazz וקרן Mutual Musicians מקנזס סיטי שבארצות הברית. התערוכה משכה תשומת לב מיוחדת והייתה מפגש יוצאת דופן של מוזיקה ג'אז עם צילום. מהדורה 17 של הפסטיבל הציעה חבילת תרבות שאי אפשר היה לפספס. אומני ג'אז מפורסמים, מקומיים ובינלאומיים, כולל שלישיית ג'אז פלויישט, התזמורת הסימפונית פלויישט, רביעת ניקולא סיימן, תזמורת הג'אז הלאומי של צרפת, מריה ג'וארו קורטט, בניטו גונזלס טריו, קריסטין אסבורג'נס טריו, רומן פילון טריו, הזן בלוס ג'ורי סטפה. בסיום הפסטיבל הוזמנה לבמה האומנית דפנה לוי יחד עם תמיר מילר, נגן פסנתר, לאון חביב בתופים, רזוואן קוז'וקרו בבאס, עם הפרויקט ליד הכנרת. האירוע התקיים בחסות שגרירות מדינת ישראל ברומניה. הסרט אליס, קופרודוקציה קולומביה צ'ילה רומניה משנת 2022 משתתף בתל אביב פסט, פסטיבל הסרטים הבינלאומי LGBTQ החשוב בישראל, בין התארכים 27 באוקטובר לבין 5 בנובמבר 2022, בסינמטק בתל אביב ובמקומות נוספים בישראל. בסיוע ובהשתתפות חברי יוניק ישראל, מהדורת השנה כוללת גם קטע מיוחד המוקדש לסרטים מאירופיים ואמריקה-לטינית, שכותרתו פרויקט האיחוד האירופי let כך בתמיכה איצ'רי תל אביב, סרט הפתיחה בקטע זה היה אליס, בבימויה של קלר וייסקוף וניקולס ון המלריק. המעורבות הרומנית גלויה וזוכה לתהליך הפוסט פרודקשן, במיוחד במחלקת סאונד ובמחלקת העריכה. בין המשתתפים היו קלאוד יודואגה, מריאן בלן, מריוס לפטראקה, ויקטור מיו, סבסטיאן פלומדלה, ואלכסנדר סטויקה. במקלט לצעירים עם רקע בעייתי בקולומביה, עשר צעירות יושבות מול המצלמה ומדברות על השותפה שלהן לדירה, ושמה אליס. זוהי המצאה קולקטיבית, ויחד עם זאת, המרחב המוגן מאפשר לבטא אמיתות כואבת. לסרט שהוקרן לראשונה ב-2022 יש כבר רקורד מרשים. בפסטיבל הסרטים הבינלאומי בברלין 2022 הוא זכה בפרס דובה קריסטל. הוא זכה בפרס טדי כסרט תיעודי הטוב ביותר. בפסטיבל הסרטים הבינלאומי גואדל הארה 2022 זכה שוב בפרס הסרט התיעודי הטוב ביותר. בפסטיבל הסרט התיעודי הבינלאומי של שיפילד 2022 זכה בפרס חבר השופטים לנוער. ב- פסט ניוז דירקטור ניוז פילון פסטיבל 2022 זכה בפרס הסרט התיעודי הטוב ביותר ובפסטיבל לימה 2022 זכה בפרס הבמאי הטוב ביותר.